שכל בני הנוער במדינת ישראל, וכמובן בעיר אשדוד, יראו את חיילי גולני שעושים שלוש שנים קשות, שלוש שנים עם משמעות אדירה, עם עבודה קשה. להיות לוחם זה לא פשוט, זה הקרבה גדולה, אבל יש עם זה את כל ההווי, את כל החוויה של אחוות לוחמים, שזה לכל החיים. אתם נמצאים שם, עשיתם עבודה נהדרת, ואנחנו רואים אתכם כאן, ואנחנו עוד יותר שקטים, שמחים שיש לנו חיילים כמוכם, שאלה בניה של המדינה שלנו. המורשת שלכם היא המורשת שלנו כאן באשדוד, המורשת הקרבית. אנחנו מנסים, עושים כל מאמץ לעודד את הילדים שלנו להתגייס לשירות קרבי. זה מבטא את הקשר שלכם עם צה"ל, עם מדינת ישראל בכלל, ואנחנו באמת מאחלים לכם, קודם כל, הרבה הרבה הצלחה בכל מה שאתם עושים. תשמרו על עצמכם, תשארו בריאים ושלמים, ותמשיכו לבקר אותנו כאן מדי שנה. אתם